בימים ראשון ושני השבוע התקיימה בתל אביב ועידת ישראל לעסקים. הוועידה, שהתקיימה במלון דיוויד אינטרקונטיננטל, משכה יזמים ואנשי עסקים מכל הארץ וגם מהעולם. אחד הנושאים החשובים והמרכזיים שנידונו בוועידה היה עתיד הנגב. לנושא זה הוקדש מושב מיוחד בוועידה, וזו הפעם הראשונה שהנגב זוכה למקום מרכזי שכזה בוועידה הישראלית לעסקים. יש נתון מאוד משמעותי ודרמטי לגבי משקיעים פרטיים. בתעשיית ההייטק עיקר ההשקעות באות מכסף פרטי. ומה שרואים נכון ל-2004, מסך כל ההשקעות של קרנות ההון סיכון, 1.7% הלכו לנגב. מה שזה אומר, שהכסף הפרטי הזה של קרנות הון סיכון לא מאמין בנגב. שהנגב הוא נכס לא מנוצל כזה. כלומר, אם אנחנו נסתכל ונחשוב איך יצרנו פריפריה במרחק 100 קילומטר מתל אביב, זה דבר לא מובן. אני חושב שאנחנו רואים את התמונה שבנגב, על 60% מהשטח, חיה 9% מאוכלוסיית מדינת ישראל. רוב הנכסים האסטרטגיים נמצאים במרכז, כל המפעלים והעסקים במרכז. בגליל יש לנו בעיה דומה. הושמרו הרבה תוכניות אסטרטגיות, שהן באמת נשמעות טוב וגם נכונות אפילו. ולטווח רחוק, וגם זה נכון לעשות. אבל ביטאה את זה הכי טוב, אתי לוצאטו בדבריה שאמרה, חסר לי את שתי רגליים על הקרקע. כלומר, יש אסטרטגיה, אבל מה הטקטיקה? ואיפה התמריצים? ובעצם מה עושים מחר בבוקר באמת בשביל להניע את התהליכים? נציגי הנגב בוועידה היו אתי וכפיר לוצאטו, בעליה של חברת לוצאטו את לוצאטו, העוסקת ברישום פטנטים וטכנולוגיה, וממוקמת בפארק התעשייה בעומר. אתי וכפיר לא ממש אופטימיים לגבי עתיד התעשייה בנגב, לפחות לאור הנתונים והדברים שהושמעו בוועידה, ובעיקר מפי בנימין נתניהו ואמיר פרץ, שלא הזכרו את הנגב כלל בנאומיהם. לגבי חזון הנגב, במשך כל החמישים שנה האחרונות, היו לא מעט תוכניות, עם הרבה חזון, עם הרבה תקווה, וכמעט ולא יצא שום דבר. אז אם זה עוד אחת מעוד הרבה תוכניות שכבר היו, אז התוצאה ידועה מראש. האם הולך פה להשתנות משהו במבנה שיאפשר את ההצלחה הזאת? אני בספק. מה שצריך כמשלים זה קודם כל תעסוקה לנשים, בהנחה שמי שיורדים זה גברים, אבל גם במקום שבו נשים תרדנה, כי אין המוביל, לפחות בראיית השירות הצבאי, צריך תעסוקה לבעל. לא תהיה תעסוקה, לא ירדו לשם. אני אומר תעסוקה לנשים, כי זה גם מהניסיון הפרטי שלנו. כשאשתי ירדה אחריי, כשהלכתי לפקד על טייסת בדרום הארץ, אז היא התחילה מאפס, מהתחלה. כי המשרד הממשלתי שבו היא עבדה, גם הוא לא הכיר בה כמי שזכאית לאיזה העדפה. אז אם המשרד הממשלתי לא הכיר בה, צא ולמד לגבי אנשי עסקים פרטיים, שבאמת אי אפשר לבוא אליהם בשום טענה ובשום תביעה. אז אולי הנגב הוא עדיין לא המקום הכי אטרקטיבי לאנשי עסקים, אבל הענק המתעורר סין הוא דווקא מקום שמעניין הרבה מאוד אנשי עסקים וכלכלנים בעולם כולו. כפיר לוצאטו, שהשתתף בפאנל העסקים עם סין, מלמד אותנו איך עושים עסקים עם הסינים. קודם כל בזהירות רבה, כי החברים בסין, אמנם הם נראים קצת לפעמים כאילו, בגלל קשיי השפה, הם איטיים יותר, אבל הם מאוד מאוד זריזים, והם יודעים בדיוק מה שהם עושים. היום סין זקוקה למה שנקרא core technology שחסר לה, שהיא הולכת לפתח לעצמה, אבל לגבי העבר או ההווה, היא זקוקה לרכוש טכנולוגיות כאלה במקום אחר, וישראל זה מקום טוב למכור טכנולוגיות כאלה. אוקיי, אז סין זה סין, אבל אנחנו עדיין בנגב, מחפשים איזו נקודת אור שתקפיץ אותנו קדימה. האנשים במערכת הפוליטית דווקא אופטימיים. אני מרגיש אצלנו בפארק התעשייה עומר בחודשים האחרונים השתוררות גדולה מאוד, ודווקא לצערי הרב, הדבר שמונע התפתחות אצלנו זה כוח אדם אנושי. זאת אומרת, מחסור במהנדסים ולא שום דבר אחר. אני מאמין שבאמת אפשר להגיע לסכומים רציניים ביותר, לא רק להבטחות. עוד מעט אנחנו נשמע על התוכנית של 10 שנים לפיתוח הנגב, אחר כך גם הגליל.